שלום וברכה, היום נלמד הלכה בהלכות שבת. כידוע, בשבת יש לנו בגדי שבת. אדם בשבת, כבוד השבת, לובש בגדים לשבת. השאלה היא מתי צריך אדם לפשוט את בגדיו, את בגדי שבת, אם הוא רוצה כמובן, וללבוש בגדי חול. האם מיד בצאת השבת הוא רשאי? למעשה, לדעת הבן איש חי ועוד, וכך הכי ראוי להמתין עד לאחר סעודה רביעית. אדם מוצא שבת אוכל סעודה רביעית כזית, 28 גרם לחם, עורך שולחן כמובן, סעודה רביעית זה סעודה שהיא חובה. לאחר סיום הסעודה, רשאי להוריד את הבגדי שבת, ללבוש את הפיג'מה, בגדי יום חול, זה לגבי דעות הכי מהדרים. מי שקשה לו מאוד, מכר הדין, יכול לאחר ההבדלה, לא לפני ההבדלה, כבר להוריד את הבגדים, להחליף לבגדי יום חול. נעליים, לעניות דעתי, לא צריך להקפיד בזה, בפרט שאדם עם נעלי בית הולך בבית גם בשבת, אדם רוצה להוריד, לשים נעלי בית, וממילא נעלי חול, אפילו הם גם כן לפעמים דרך כלל, הם יותר מנעלי בית, לכן אם יותר נוח לו בכך, לכאורה נראה שאין בזה בעיה של כבוד השבת, יכול לחלוץ אותם ולשים את של יום חול. אבל הכי טוב ביותר זה לאחר סעודה רביעית, יש הערת השבת, עד אחרי שמלווים את השבת, עד עם הסעודה, זה בעצם נקרא מלווה מלכה, ואז הוא יוריד את הבגדים ויחליף לבגדי יום חול. תודה רבה וכל טוב.